פלסטינים. אני אגיד את זה בצורה מאוד ברורה. אם אני גר בבית ואני מורחק בכוח מהבית, והבית הזה זה ארץ ישראל, ואז בינתיים נכנסים ערבים וחיים בבית שלי, ואני חוזר הביתה, זה לא כיבוש. אתה לא יכול לכבוש את הבית שלך. המהות הבסיסית היא של מי הארץ הזאת. כן, מהות מוסרית, היסטורית, לאומית. עכשיו, אני ער לכך שחיים פה ערבים, ולכן הצעתי תוכנית שאין בה כיבוש. יש בה הפרדה, הפרדה ריבונית. אבל את הארץ שלנו, ומי שלא מאמין בזה, משתמש במילה הלא נכונה, כיבוש.